זכיתי באחות אחות סוכרת מצטיינת של אזור אילת והערבה ארצית על ידי האגודה לסוכרת באילת בישראל. הטיפים שהייתי רוצה לתת לכל משפחה ומשפחה, ראשית, אני חושבת שחולי הסוכרת הם למעשה השגרירים בכל משפחה, על מנת ללמד כל אחד ואחד את איכות החיים הטובה, הדרך לאיכות חיים טובה, על ידי תזונה נכונה, פעילות גופנית, שמירה על משקל, לאכול בזמנים נכונים וקבועים, לדאוג לבריאות על ידי מעקב צמוד עם רופא משפחה. אני חושבת שכל הילדים וכל הילדים במשפחה וההורים צריכים לדעת את איך להתנהג בחיי היומיום שלהם בכל המכלול של איך לשמור על איכות חיים טובה בהווה ובעתיד. שאני אזכה לעוד שנים רבות לשרת את הציבור האילתי והערבה, ואני מאחלת לכל עם ישראל ולאילתים בפרט לחיים טובים וארוכים ובארוכים.